להלן תרגיל לחיזוק שרירי חגורת הכתפיים, שנקרא לחיצת כתפיים בעמידה עם מוט ברבל. חשוב להיות באיזון בין תנועות המבצעות כלפי מטה לבין תנועות המבוצעת כלפי מעלה, דבר שיסייע לנו ויעזור לנו לשמור על מפרק פעיל, חזק וגמיש, בעזרת חיזוק השרירים שעוטפים את שרירי הכתפיים. מרבית הפציעות שנגרמות לשרירי הכתפיים נובעות מחולשה, אי יציבות וחוסר תנועתיות בשרירים המייצבים את מפרק הכתף. השרירים המרכזיים שפועלים בתרגיל לחיצת כתפיים הם כמובן שרירי הכתפיים, שרירי התלת ראשי, הזרוע האחורית, הטרייספס, וכמובן שישנם שרירים נוספים כמו השרירים המייצבים את הבטן, כל שרירי הבטן, מייצבים של הגב, זוקפי הגב, האירקטור ספיינה, מייצבי הברכיים, הקרסוליים וכו'. דגשים שיש לשים לב בתרגיל הם בעיקר על עמידת מוצא, מוצא של הרגליים, עמידה ברוחב האגן, אגן וברכיים יש לכווץ אותם תוך כדי סיבוב האגן לאחור, ברכיים נעולות אקטיבית או מקופפות מעט, כתפיים בקו האגן והקרסול, לחיצה ישרה למעלה, יש לבצע את הלחיצה תוך כדי שמירה על קו הכובד לאורך הגוף. יש לבצע את התרגיל בתנועה איטית כמובן ולא במהירות. התרגיל מורכב והוא דורש שליטה מלאה בביצוע, היות ואם נבצע אותו בצורה מהירה לא נוכל להגיע לשליטה מלאה. יש לעבוד בטווח מלא, כלומר שהמפרקים יהיו להגיע עד למצב יישור מלא וכמובן בכיפוף מלא בהטייה למטה. טווח החזרות היעיל אינו בין 10 ל-15 חזרות לרוב. טעויות נפוצות שיש להימנע מהם הם בעיקר הטיית גב לאחור בעת הביצוע של התרגיל תוך כדי לחיצה לפנים, דבר שגורם להיווצרות של לחץ על חוליות הגב התחתון.